Hey, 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 עוד פרק של הקונפיאדה מתחיל עכשיו. איזה כיף ליוצר, אבא קריר, ואיזה כיף גם לצופים, שהם צופים בפרק של הקונפיאדה. אתמול ראיתי אבם. הסתכלת בריא? גיחי גיחי, מצחיקה כמו ספגטי. מה מצחיק בספגטי? בדיוק. מה בדיוק? לא הבנתי. ספגטי לא מצחיק, וגם את לא מצחיקה. ספגטי מצחיק אם מישהו מחליק עליו, ואז זה נפתח לו הראש וכל המוח נשפך לו כזה פחפח ומישהו דורך על זה. הקיצקץ, אתמול ראיתי אבם. מה זה אבם? מה, את לא יודעת מה זה אבם? לא יודעת, על כן שאלתי. זה עצם בלתי מזוהה. כאילו עצם שלא זיהו אותו. בדיוק, קלט בומבה על התיאור. מה יש לזהות בעצם? מה, אני כלב שאוכל עצמות? לא, את כלבה. כאילו לזהות אם זה עצם של תרנגולת או של פרה? או של כלבה. כלבה אוהבת לשים עצם בפה. המשפט הזה זה רמיזה לאנשים גדולים מבוגרים. אם כלבה לא תאכל עצמות, היא תסבול מתת תזונה ותהיה רזה ותהיה כולה אור ועצמות. גם את אור ועצמות, ושומן, הרבה שומן. אז אבם, זה עצם בעצם? לא מפגרת, זה ראשי תיבות. מה זה ראשי תיבות? זה כאילו אותיות עין בית מם, במקום לבזבז זמן להגיד שהעצם בלתי מזוהה. אומרים אבם. האבם שראית עשה דברים של אבמים? לא יודעת, זה עופף בשמיים עם אורות. אולי הם באו להחזיר אותך לכוכב שלך. אולי הם באו להחזיר אותך לכוכב שלך. זה מה שאני אמרתי. זה מה שאני אמרתי. למה את חוזרת אחריי? למה את חוזרת אחריי? טוב, הגיע הזמן לשים לזה קץ. טוב, הגיע הזמן לשים לזה איידס. פגרת, אפילו לחזור אחריי את לא חכמה כדי. את מתפנפנת עם מילים גבוהים. אומרים מילים גבוהות. יאללה יאללה, מי שמע? פנו מקום לפרופסורית. אס. הקיצקץ אבם חטף אותי והשאיר רובוט במקום. את רובוטית עכשיו? תקלה, לא דוברת עברית, נא להכניס שמן.